שיר מספר 2 בפסטיבל הזמר והקנון. פתחתי מכון קוסמטיקה ורציתי לקוחות, בביצוע אבלין מהרצליה. פתחתי מכון קוסמטיקה וחשבתי איך להביא קליינטורה, אז פרסמתי מודעה וביחד 4-4, ועכשיו כולם יודעים שזקוקים לקוסמטיקה. ב-144, פתרונות פרסום דיגיטליים לקידום העסק שלך. הצטרפו עכשיו ותיהנו מחודשיים פרסום חינם ומסרטון תדמית מתנה. התקשרו 1-800-450-144, כפוף לתקנון.